תראו גם מפרשים בהורי דעה, ושמים אנשים בכוחים. הוא עמד אחרי ג' ימים, אדם מעמד קם, איך יקום? כי בתוך כוחים, אני רוצה סדין, הוא רואה אדם חי או לא חי. ככה בזמן הגמרא, היו כבר אין כוחים. למה? היו כאלה שקמים? הגמרא אומרת, היה מעשה באמת, אחרי ג' ימים וקם, ומכאן מגיע המנהג, שתראה התשבץ, כותב בארוחה, בארוכה, אתה זוכר את זה? כן. שהיו עולים שבעה ימים לקבר, מה לשולחן הוא פסק ג' ימים, חייבים לעלות לקבר. למה שם עולים שבעה ימים? רבי, הרב משה סוויסה. כן. אני בשבעה של אבא שלו, הרב שם שנפטר. הוא סיפר את זה גם. סיפר שם שבעה ימים עלו לקבר. ג' ימים. שבעה. שבעה ימים, אבל... הראשונים כן, זה מילה לתת לו, זה גם רוב הדרך אותם שם לתת לו. אז התשבץ דן שם... כל שבעה. כל יום בשבעה. כדורים, זה מרן, זה מרן כמו שבעוד היה אומר, למה השם היקום, לא הרב? שבע יקום זה ג' ימים. אז התשבץ אומר, אם זה לא מנהג גויים, יש שם דיון ארוך. עושים לו השכבה והכל. היום, סליחה שנגיד את זה, אנשים גם לא יודעים מה זה לעשות שבעה. חווים שבעה זה חדשות, צחוקים, חבר'ה רואים דודים שלא נפגשו הרבה זמן. פעם זה יותר עירה. הולכים כל בוקר לבית העלמין, איך אדם? אדם יותר מרגישים את זה.